כמה עולה הכנה לרגע הלידה? יש כאלה שיגידו 15,000 שקל, יש כאלה שיגידו 50,000 שקל. מה אם הייתי אומרת לכם שלקראת הלידה שלי, ההוצאה שלי הייתה בדיוק 0 שקלים. אז כן, שמעתם נכון, מה אם הייתי אומרת לכם שללידה שלי הוצאתי בדיוק 0 שקלים? כן, שמעתם נכון. אז בסרטון הזה אני הולכת לגלות לכם איך להתכונן ללידה מבחינה כלכלית בלי להגדיל את ההוצאות. למה עדיף להימנע מיד שנייה? אז בסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להתכונן ללידה מבחינה כלכלית בלי להגדיל את ההוצאות שלכם, למה עדיף להימנע מיד שנייה דווקא, ואיך צרכנות שיתופית הולכת באמת להציל לכם את החשבון בנק. אז לפני שנצלול לאיך, בואו רגע נדבר על הלמה. חודש שביעי כאילו מישהו נכנס לחיינו וכל המטרה שלנו נהיית לארגן את הבית, נכון? אז גם מחקרים בארצות הברית מראים שהחברות של המוצרי תינוקות מנצלות את התופעה הזאת. זו תופעה שנקראת תקופת הכינון או נסטינג, והמוח שלנו מוצף בהורמונים, במיוחד לקראת חודשים 6-7, משם זה רק נהיה קיצוני יותר עד החודש התשיעי, בדחף אטומי להכין את הסביבה לתינוק. אז החברות האלה יודעות את זה, והן מכוונות אלינו שיווק אגרסיבי, שמבוסס על פחד. את חייבת הסטריליזטור הזה ב-400 שקל, כי אם לא תקני אותו, החיידקים, כאילו התינוק שלך יהיה חולה. ואם לא תקני את הפוף הזה, ואם לא תקני את העגלה הזאת, אז לא יהיה לך נוח, ואת חייבת את זה. וזה בא לידי ביטוי בזה שנשים אנחנו קונות את כל הפריטים הכי שווים ב4 צבעים שונים, כדי לגלות חצי שנה אחר כך שהכל שוכב בארון ואין באמת לדברים האלה שימוש. וזה בדיוק הכוח שלנו, של מי שבא לזה מוכן ובראש של חיסכון. אז, הצעד הראשון. תעשו אקסל. זה תמיד מתחיל באקסל. הצעד הראשון שלי היה רגע לעשות סדר. שאלתי חברות מה צריך, עשיתי לי טבלה של כל הדברים שאני צריכה לקראת הלידה. אגב, השארתי לכם לינק למטה בתיאור, אתם מוזמנים להוריד את האקסל הזה בחינם. אז ליד כל פריט רשמתי בדיוק את המחיר, כדי להבין מול מה אני עומדת וכמה הולכות להיות ההוצאות שלי. רגע לפני שהלכנו וקנינו הכל חדש, אני כמובן חשבתי במקום לקנות, לנסות לחפש את הדברים האלה. ומאז זה די הפך למשימת חיי, לנסות להשיג כמה שיותר דברים בלי לקנות אותם. אז טיפ שני, למה להימנע מיד שנייה? ויד שנייה זה סופר גרוע, ולמה קבוצות מסירה זה החיים? אז כאן מגיע הטיפ הכי חשוב שלי. מניסיון, רכישת יד שנייה לרוב פחות טובה ממסירה, כי כשמישהו מנסה למכור מושב בטיחות או עגלה או מיטה, לרוב המוצר יהיה לא חדש ושחוק, והבן אדם ינסה לשים עליו מחיר כמה שיותר גבוה כדי להחזיר את ההשקעה. כי לרוב דברים של תינוקות משתמשים 2-3 או בכלל לא משתמשים. אבל כשנשים מוסרות, קודם כל הן מוסרות את זה מהאהבה, מתוך מקום רצון לפנות את הדברים בבית. אז הם גם לא שוכבים הרבה ולא מתבלים, הם גם במצב חדש, ואתם לא מבינים מה הולך בקבוצות האלה. כאילו, אנשים קונים כל כך הרבה דברים שהם לא משתמשים בהם, שכל הפריטים שנמסרו לי, הכל הגיע עם טיקטים, צעצועים במצב חדש לגמרי. בגדים, לא קניתי 2 להם הבגדים, כי הכל בא חדש עם טיקטים בתוך אריזות וקום כאלה, משהו מדהים, ריח של כביסה. אז ככה השגתי שידת סגל מהממת ואיזה 3 עגלות ו4 כיסאות אוכל, כאילו אחד לכל בן משפחה שיהיה לאמה. אז מעבר לחיסכון יש פה גם קונספט מדהים, שהבית לא הופך למחסן. אז הצרכנות המשותפת אומרת שברגע שסיימתי להשתמש במשהו, לא נשאר אצלי לצבור אבק, הוא ישר עובר הלאה. אז אם קיבלתי משהו, אין לי ערך סנטימנטלי, לא השקעתי בזה מלא כסף, זה יכול לעבור לאמא הבאה, ואני שומרת על הדברים האלה, כי אני יודעת שאחריי עוד מישהי תשתמש, ואני רוצה למסור לה באהבה, כי וואלה, יש לה תינוק חדש, והכי כיף לקבל משהו חדש ונקי. ואני לא אמסור משהו שהוא בלוי, אז אני שומרת על הדברים האלה, וגם אמהות אחרות. אוקיי, אם אתם חושבים שזה עובד רק על דברים גדולים, אז בואו תשמעו סיפור
יום שישי אחד, אמה, הבת שלי, הפסיקה לינוק, החליטה שלא בא לה להתחבר, אין לי מספיק חלב, והייתי חייבת איזשהו פתרון לסופש הזה, כדי שלא ייגמר לי החלב לגמרי. והייתי חייבת משאבה טובה. התייעצתי עם מי שהיה פנוי אז, יועצות הנקה, כולם אמרו לי, את חייבת משאבת הנקה רפואית, ההשכרה שלה עולה 400 שקל לשבוע. ובעלי היה צריך לנסוע לפתח תקווה להביא את זה, כי היה מקום יחיד שפתוח. אמרתי לו, חכי רגע, שלחתי הודעה באימהות לא אוגרות, שאני צריכה משאבה דחוף, תוך ממש כמה דקות, בעלי עוד לא הספיק להתארגן אפילו, איזה 5 בנות כתבו לי, בואי, אני יכולה למסור לך, אני יכולה להשאיל לך, משאבות של המותגים הכי יקרים בשוק, ביאם, במדל, אלנסינו, מוצרים שעולים מאות שקלים. אז הקהילה הזאת של אימהות עם כוח באמת כלכלי וחברתי מטורף, וכל מה שצריך זה פשוט לבקש. אז השורה התחתונה היא כזאת, הכנה ללידה לא חייבת לעלות לכם במינוס בבנק. תתחילו באקסל, תגדירו מה באמת צריך, תפתחו את הפייסבוק, תתפלו לראות כמה שפע יש בחוץ, שרק מחכה שיאספו אותו. אז הורדתם כבר את האקסל שלי, הלינק נמצא כאן למטה בפירוט, ואם אהבתם את הסרטון אל תשכחו ללחוץ לייק ולשתף אותו עם עוד חברים שנמצאים עכשיו בהיריון ומבועלים מההוצאות, וניפגש בסרטון הבא.